מזמור פבט, מזמור לאסף. אלוהים ניצב בעדת אל, בקרב אלוהים ישפוט. עד מתי תשפטו עוול, ופני רשעים תישאו סלע? שפטו דל ויתום, עני ורש הצדיקו. פלטו דל ואביון, מיד רשעים הצילו. לא ידעו ולא יבינו, בחשיכה יתהלכו, ימותו כל מוסדי ארץ. אני אמרתי, אלוהים אתם, ובני עליון כולכם. אכן כאדם תמותון, וכאחת השרים תיפולו. קומה אלוהים, שפטה הארץ, כי אתה תנחל בכל הגויים.